גרדסים, המון גרדסים. אני פסחה. איפה הוא נעלם? הנה, אני פסחה דרדס, אמך תראה. אני עומד לי פסחה. היי, למה אתה? היי, למה אני צריכה להיות הלאה? היי, אני פסחה דרדס. אין תפחו נעלמי, אבל זה הסוף. יום אחד תראה שזה... דרדס נעלמי. אז תראה, דרדס, זה הסוף שלך עוד. בוא נברח מכאן. עצינו, אני הולך מכאן. אני מנעור אותך עד שתגיד עד שיוצא לך המוח, ואני שם אותך בתוך הסל הזה. ואני חוזר לך בכוח. יש!